שהיא אומרת. כן. היא כזה למרות שאני יקרה. אין מצב. כאילו, איך לא? אבל למה היא יקרה אבל, אירי? נכון? יכלו לצאת לגורים, מה זה נו, יפים? ואנחנו בדיוק ביום שסירסנו את אותו פגשנו, כאילו אמרנו וואי, היו יוצאים להם כאלה גורים קטנים שחורים. כיתה ילדה בה כזאת? לא, היא קטנה, היא פודל, היא הכי יותר רבה מטוטו. אבל איזה חמוד הוא, כזה קטן. קטן, וואו, איזה קטן. הם משחקים! שחקו, שחקו. תגידי לה לבוא. רק היא תקשיב לי. אולי ניקח אותו? כן, נקשור את הרצועה של מוקה. אולי הוא כלב שהלך לאיבוד. לא, תמיד משחררים כלבים כאלה. טוב, כי תראי איך הוא יכול להגן על עצמו, אנשים מפחדים להתקרב לכאלה. אפילו איזה מפחדים, תסתכלי את הפרצוף שלו, כזה מתוק. כן, אבל שמי, אירי, היו בערך, נכון? משהו, היו כלבים כאלה, כאילו בערך עם פרצוף כזה, אבל כאילו, היו ענקים שהייתי בקיבוץ, עם גבי בדודה שלי הקטנה ובל, ואת יודעת, הם היו 6 כלבים, אני התחלתי לבכות, הם התחילו לרוץ אחריי, ואני רואה שהם רצים, אז הייתי חייבת לרוץ, כאילו, לא הייתי יכולה ככה, היי, מה קורה? לא הייתי יכולה להמשיך עליהם.